בוקר טוב. בוקר אור. שמי אפי מתתיהו, והבוקר 29/6/26 אני עם אלוף משנה בדימוס, המשפטן וההיסטוריון דוקטור יעקב חסדאי למפגש שני. במפגש הראשון סיפר לנו חסדאי על הרקע המשפחתי, ילדותו, הגיוס לצבא, מלחמת יום כיפור ותפקידו בוועדת אגרנט. לפני שנמשיך, רצית להוסיף משהו על חינוך הקצינים בצבא. כן. בבקשה. כפי שסיפרתי, אחרי שגמרתי להיות מג"ד בצנחנים, נשלחתי לפקד על פלוגה בקורס קצינים. והייתי מפקד קורס קצינים, ונהגתי מדי שבוע להרצות לקצינים, לצוערים, על בעיות שהתגלו בפלוגה במשך השבוע. ועל שתי הרצאות כאלה אני רוצה לספר. הרצאה אחת הייתה מוקדשת לפער החברתי בצבא. סיפרתי לצוערים על סיפור ממלחמת ההתשה. ישבנו במוצב בתעלה, ובמוצב הזה היה נתון תחת הפגזה מתמדת של המצרים, ובכל פעם שהייתה התראה על הפגזה, כל חיילי המוצב היו נכנסים לבונקרים וממתינים עד תום ההפגזה. יום אחד, ואני כמג"ד נשלחתי לשבת במוצב הזה. יום אחד כשהייתה הפגזה, אני רואה שכל החיילים נכנסו למוצב, ואחד חסר. מי זה חסר? קלוד, הטבח. אני שואל, איפה קלוד? אף אחד לא יודע להגיד לי. אני קופץ החוצה להסתכל, ואז אני מוצא שקלוד הטבח סידר לעצמו שפניה, שזה מין מחסה קטן בחוץ, ובזמן ההפגזה הוא היה נכנס לשפניה. שאלתי אותו, כשנגמרה ההפגזה, קלוד, למה לא נכנסת לבונקר? אז הוא אומר לי, אני לא אספיק להכין את האוכל. ואז נתתי הרצאה לחיילים ואמרתי להם, תראו, קלוד היה חייל בפלוגה, ומכיוון שהוא לא היה חייל מתאים, הוא נשלח לפלוגת מפקדה להיות טבח. עכשיו יש בעיה פה. קלוד היה מעיירת פיתוח, ובדרך כלל חיילים שבאים מעיירות הפיתוח לא מקבלים יחס שווה בצבא. כשהם מתגייסים, יש ספקות לאן לשבץ אותם. אם בא בחור ואומר שהוא מקיבוץ, זה ברור שהוא ילך ליחידה קרבית, ליחידת התנדבותים. אם בא בחור מעיירת פיתוח, אז מתחילים להתלבט, פלוגת מפקדה פה, פלוגת מפקדה שם. ואז אמרתי לצוערים, תדעו לכם שקלוד לא היה צריך להיות טבח. קלוד היה צריך להיות חייל קרבי מהדרגה הראשונה, כי יש לו את האומץ ואת התושייה ואת הנכונות להילחם. אז כשאתם תהיו קצינים, תדעו לא להבדיל בין החיילים שלכם לפי המוצא ומקום המגורים שלהם. תנו בהם אמון ותבחנו את היכולת שלהם בתנאים של אמת. זה סיפור אחד שהיה בקורס קצינים. בעיה שנייה שנתקלתי בקורס קצינים, ירדנו עם הקורס לרצועת עזה. הייתה בעיה נוספת שאיתה החלטתי להתמודד בקורס קצינים. ירדנו עם הקורס לרצועת עזה, לתעסוקה מבצעית של סיורים, פטרולים, ובשעות הצהריים הפלוגה הייתה מתיישבת ליד השולחנות לארוחת צהריים. ואז ראיתי שאת הארוחה מגישים לצוערים מלצרים פלסטינאים. אספתי את הפלוגה ונתתי להם הרצאה. על מה הייתה הרצאה? על תולדות ממלכת הצלבנים.
והסברתי לצוערים שממלכת הצוערים נכשלה מפני שיושבי הארץ נשארו המשרתים שלהם, והם היו תלויים בהם, וככל שהם היו תלויים בהם, האחיזה שלהם בארץ הייתה חלשה יותר. ואמרתי לצוערים, אתם מהיום והלאה תכינו ותגידו את האוכל בעצמכם, כי אם אנחנו רוצים להיות יציבים וקבועים בארץ הזאת, אנחנו לא צריכים משרתים שיהפכו אותנו להצילים צלבנים. חסדאי, אני רוצה לשאול אותך שאלה. מה היית יותר, מחנך או מפקד בצבא? ולאו דווקא בקורס בבה"ד 1. בכלל, איך אתה רואה את עצמך? בראש ובראשונה מחנך. אבל כדי שאני אוכל לחנך כראוי, אני צריך להיות גם מפקד מקצועי וטוב. אוקיי, תשובה מעניינת. אני רוצה להמשיך איתך ברעיון. מסתיימת ועדת אגרנט. לאן אתה הולך? איך אתה ממשיך הלאה? טוב, קודם כל, בסיום עבודתי בוועדת אגרנט, אני כותב מכתב שהוא בעצם הסיכום שלי לחקירה בוועדת אגרנט. והמכתב הזה, על כמה עשרות עמודים, אני שולח לשר הביטחון. והכותרת שלו, סדקים ביסודות. למה? כי אני טוען שמה שקרה במלחמה זה לא תקלות של ניהול לקוי של המלחמה, אלא שהשורשים של התקלות האלה נמצאים בתהליכים עמוקים וארוכים שהתחוללו בצבא ובחברה הישראלית לפני המלחמה. המכתב הזה של סדקים ביסודות הגיע לשר הביטחון, והוא קרא לי לרעיון כדי לשמוע את דעתי על המכתב, וצריך להגיד לזכותו של שמעון פרס שהוא לא התעלם מזה. אחרי זה היה לזה גם מחיר למכתב, אבל זה נגיע בהמשך. בכל אופן, המכתב הזה הוא הפרק הראשון בספר שהוצאתי אחרי שהשתחררתי, ושם הספר היה אמת בצל המלחמה. והפרק הראשון שלו נפתח במאמר שכותרתו הייתה סדקים ביסודות. ספרו של יעקב חסדאי, אמת בצל המלחמה. כאשר סיפרתי את הסיפור על קורס קצינים, זה בעצם היה גם מבוא להתפתחויות ולשאלות שהיו לי לגבי החברה הישראלית. כאשר הוצאתי את הספר אמת בצל המלחמה, אני רק מבקש לקרוא פסקה מתוך הסיום של הספר. אנו עתידים לעמוד בקרוב בפני הכרעות קשות, ואולי בפני ימים של מצוקה וסכנה. כבר היו כאלה בעבר ועמדנו בהם, אך מעולם לא היה בתולדות מדינת ישראל פער כזה בין הסכנות לבין הכנת העם לקראתן. ומעולם לא היה בתולדות המדינה חוסר התאמה חמור כפי שהוא היום, בין היקפן ותחכומן של בעיותינו לבין רמתם וכושר פעולתם של מוסדותינו. זה נכתב באיזה שנה? זה נכתב ב-1978. סיימתי את עבודתי בוועדת אגרנט, שלחתי את המכתב לשר הביטחון וחזרתי לצבא. נתמניתי למפקד בית ספר למ"כים, והייתי מפקד בית הספר למ"כים בדרגת אלוף משנה במשך שנתיים.
בשנתיים האלה גם נהגתי אחת לשבוע להרצות לפני אחד הקורסים. הייתה לי משימה בבית הספר למ"כים לאחד את כל קורסי המ"כים, כי עד שאני באתי היה קורס מ"כים נפרד לגולני וקורס מ"כים נפרד לנחל וקורס מ"כים נפרד לצנחנים. והמשימה העיקרית הייתה ליצור אחידות בין הקורסים. והבעיה השנייה הייתה שכל קורס הגיע עם הסגל שלו, והסגל שלו בדרך כלל הרגיש נאמנות ליחידת האם שממנה הוא הגיע, ולכן הייתי צריך להילחם על זה שיהיה סגל קבוע לבית הספר למ"כים, שמדי פעם מתחלף, מדי פעם יבואו קצינים מהגדודים ויצאו אל הגדודים, אבל שתהיה תודעה של יחידה לסגל בית הספר למ"כים. משהו בדומה לבה"ד 1, לקורס קצינים? משהו בדומה לבה"ד 1, כן. המלחמות האלה לא היו כל כך קלות, והייתי צריך להתמודד איתם, אני מקווה שבהצלחה. וכך זה היה במשך שנתיים. בתקופה הזאת פורסם דוח ועדת אגרנט לציבור, וועדת אגרנט משום מה מצאה לנכון לציין לטובה את עבודתי בוועדה. ואני לא ידעתי שהציון לשבח הזה הוא בעיני הפיקוד של הצבא אות קלון. כי הצבא לא אהב את הדוח של ועדת אגרנט. וחלק מהקצינים נפגעו ממה שכתבו עליהם. ונדמה לי שכבר סיפרתי שכשהדוח של הוועדה הוצג לקציני צה"ל ונקבע מי יכול לקרוא אותו ואיזה פרקים יהיו חשופים לקריאה, אז רק 10% מהקצינים באו לקרוא את הדוח. למרות שהוא היה מלא במסקנות ולקחים של ניהול מלחמה. המצב החמיר במיוחד כשאחד הקצינים שבוקרו בדוח הצבאי של ועדת אגרנט התמנה למפקד שלי. ואז התחיל התהליך שבסופו של דבר פרשתי מהצבא. שאני לא רוצה להרחיב בעניין הזה, כי הרמטכ"ל מוטה גור היה אויב בנפש של ועדת אגרנט. וחלקי בוועדה היה לצנינים בעיניו. ולכן בסופו של דבר שוחררתי מבית הספר, מהתפקיד בבית הספר למ"כים, בנסיבות שלא היו כל כך נעימות, והיה לי ברור בנושא הזה אצל שר הביטחון מול הרמטכ"ל, כדי להבין את משמעות העניין, ובסופו של דבר יצאתי לשתי שנות לימודים. משנת 76 עד שנת 78, בשני השנות הלימודים האלה סיימתי כתיבת דוקטורט בהיסטוריה של עם ישראל. והדוקטורט עסק בנושא רחוק מאוד מהמלחמה, בנושא של המחלוקת בין חסידים למתנגדים. ב-78 פרשתי מהצבא, ועוד לפני שפרשתי, רפול שנתמנה לרמטכ"ל קרא לי, זה היה בעיצומה של מלחמת לבנון, וביקש ממני להתמנות לקצין חינוך ראשי. אני לא הייתי מרוצה מההצעה הזאת, כי היא הייתה כרוכה בהדחה
של מי שכיהן אז כקצין חינוך ראשי, וגם אמרתי לרפול שאני נועדתי להיות מפקד קרבי ולא קצין חינוך, ומי שמחנך בצבא זה המפקדים הלוחמים. ולכן בסופו של דבר השתחררתי ויצאתי לחיים האזרחיים. זה מחזיר אותנו לשאלה ששאלתי אותך בהתחלה, אם אתה מחנך או מפקד. בוא נגיד ככה, כדי לחנך אתה צריך להיות בתפקיד פיקודי. אני לא מדבר על חינוך שמזמינים מרצים בענייני חינוך לחיילים או לצוערים. מי שצריך לקבוע את סדרי החינוך וללמד חינוך זה המפקדים. וזה מה שאמרתי לרפול. השתחררתי מהצבא, התחלתי לכתוב את הדוקטורט, כתבתי במשך 2 קיבלתי תואר דוקטור מהאוניברסיטה העברית בהיסטוריה של עם ישראל, ותוך כדי כך אספתי את המכתב שכתבתי לרמטכ"ל, לשר הביטחון אחרי ועדת אגרנט, ואת הרצאות שלי לצוערים שעליהם סיפרתי, והוספתי עוד פרק על המשבר בחברה הישראלית, שאני לא אצטט אותו כעת, כי זה בערך כל מי שמסתכל על החברה הישראלית היום יכול לחזור 40 וכמה שנים אחורנית ולראות שאפשר היה לצפות את הסכנות. והוצאתי את הספר שנקרא אמת בצל המלחמה. ואת השם אמת בצל המלחמה בחרתי מכיוון שבאותו זמן ניסו כבר לייפות את תוצאות המלחמה ולטעון שבעצם זה היה רק בעיה של הפתעה וחוץ מזה הכל בסדר ואפשר להמשיך בעסקים כרגיל. החברה הישראלית התמכרה מהר מאוד להמשיך בעסקים כרגיל. וזה הביא אותי לפרק חדש בחיים האזרחיים שלי. כשהוצאתי את הספר אמת בצל המלחמה, קיבלתי מאות מכתבי תגובה, שרובם הגדול הסכימו והביעו דאגה למה שקורה במדינה. אספתי חלק גדול מאלה שכתבו אליי, שמהמכתבים שלהם אפשר היה להבין שהדבר כואב להם ושיש להם גם מה להגיד בעניין. עשינו כנס, ובכנס הזה החלטנו על הקמת תנועה, שתיקרא תנועת לאור, ראשי תיבות מהפסוק, ונתתי להם לב אחד ורוח חדשה. ואמרנו, מה קורה? אנחנו קודם כל צריכים לשאול ממה הגיעו החולאים שלנו. איפה זה התחיל? ולנגד עינינו אז הייתה תופעה שהיום אולי הייתי צריך להאריך בדיבור עליה. אחרי מלחמת יום כיפור אני לא הייתי היחיד שחשב שדברים לא בסדר ושצריך לתקן אותם. הייתה תנועת מחאה שלמה, מסעירה מאוד, מוצלחת מאוד, גדולה מאוד, של אנשי מילואים שהגיעו מהחזית כדי להפגין לפני הכנסת, ובדרישה, הייתה להם דרישה אחת מרכזית, שהאחראים יישאו באחריות. ובמובן מסוים הדרישה שלהם הצליחה. משה דיין התפטר, אחריו התפטרה גולדה, החברה הישראלית הלכה לבחירות, בבחירות הופיעה מפלגה חדשה שהציגה תביעה לשינוי בחברה הישראלית,
אבל שינוי מצומצם, לא מרשים. ובסופו של דבר, מכל המחאה, כל אנשי המחאה הנלהבים והנמרצים והצעירים חזרו הביתה לעיסוקיהם. וד"ש, המפלגה הפוליטית שנבנתה על השואה, התפרקה בבושה. והחברה הישראלית יצאה מהמלחמה בלי מסקנות אמיתיות מה קורה לנו. ואז כשישבנו עם החבורה הזאת ודנו במה שכבר זה היה שלבי הסיום של תנועות המחאה ושל ד"ש, והגענו למסקנה שהחברה הישראלית זקוקה לשינוי עמוק. ואני אומר בכוונה שינוי עמוק, כי המסקנה הזאת לא הצלחנו לשכנע את החברה הישראלית, ולמעשה המשבר שאנחנו חיים בו היום חושף את חומרת הבעיה. כי כשאתה מתבונן אפילו אל כל אלה שרוצים להחליף את השלטון, וכשאתה רואה את החולאים של השלטון הקיים, ואת היומרות של אלה שרוצים להחליף אותו, אז אתה שואל, מה הם רוצים בעצם לשנות? חוץ מהטענה, אנחנו נעשה יותר טוב. אבל הבעיות של החברה הישראלית הם לא רק להחליף את פלוני באלמוני, כי הרבה התחלפו כבר בחברה הישראלית. היה לנו את בגין כראש ממשלה, ואת שמיר, ואת רבין, והיה לנו אחרי את ביבי. דברים עמוקים בחברה הישראלית לא השתנו. והחברה הישראלית התמכרה לעידן של שפע ורווחה, שאני לא רוצה כעת להאריך בעניין הזה, אבל 7 באוקטובר לא היה מקרה לא נעים ולא תקלה, הוא היה תוצאה של התפתחות שנמשכה עשרות שנים, שהעמידה את החברה הישראלית בפני סכנה קיומית. וזה שנחלצנו מהסכנה הזאת, זה לא מפני שאנחנו טובים יותר, אלא מפני שהחברה הישראלית הייתה צריכה לגייס את כל כוחותיה כדי לעמוד במלחמה. וכעת עוד הפעם הבטחות לשלום, עוד הפעם להסכמי אברהם ולימים טובים שיבואו, אבל אין שום בשורה מה צריך לשנות בחברה. וכשישבנו, החבורה הזאת שאמרתי עליה, הקבוצה הזאת שהתקבצה כדי להחרים בשנת 78 כדי לדון מה עושים עם החברה הישראלית, ונגד עינינו היו הכישלון של תנועת המחאה, שאומנם הצליחה להביא להפלת גולדה ודיין ולעליית בגין לשלטון, אבל לא לשום שינוי עמוק במדינה. וגם ד"ש, הבשורה שצמחה, הבשורה פוליטית, התפוררה באופן די מביש. ואז ישבנו ושאלנו את עצמנו מה עושים, והגענו למסקנה שצריך לחשוב על שינוי יסודי במבנה הפוליטי, בחינוך האזרחים, בזכויות של האזרחים. והיו בחבורה שלנו אנשים צעירים בעיקר, שלימים נעשו גם בתחומים שונים מאוד מוכרים וידועים. היה פרופסור יואב גלבר, והיה מולי בן ששון, פרופסור זיכרונו לברכה, ועוד כ-20 איש. וישבנו במשך 2 ודנו אחת לשבועיים בשאלה
מה עושים, וחילקנו נושאים. והגענו למסקנה ראשונה שאת המערכת הפוליטית צריך לתקן. ואולי במקום לומר לך בעל פה, אני אקריא לך מחוברת שהוצאנו בסיום עבודתנו. טוב. החוברת נקראת ישראל, משבר ומוצא. ואני מקריא את הפרק הראשון, היכן אנחנו. מערכת הממשל והחברה הישראלית נתונים במשבר. מוסדות השלטון נגועים בחוסר יעילות, בקוצר ראות, בהיעדר נורמות מוסריות ובמידה גדולה של שחיתות. החלטות גורליות בכנסת ובממשלה מתקבלות בלי מבט לטווח ארוך, משיקולים אישיים או מפלגתיים. המשאבים הלאומיים מחולקים בשיטת תפוס כפי יכולתך. מזכיר לך משהו? המערכת הפוליטית נגועה בכוחנות, תככנות ושחיתות. היא מעמידה לעם מנהיגים שאינם מקרינים אמון ויושר, ולעיתים רמתם ירודה. הכיתוב האידיאולוגי קורע את העם, מלבס שנאה, וגם תורם להשחתת ההנהגה. במאבק לקידום מטרותיהם שני המוכנות מוכנים להעלים עין משחיתות ועוול, כל עוד ההנהגה משרתת את מטרותיהם. חוסר הצדק ושיטת הסחטנות בחלוקת המשאבים מגדילים את הפער הכלכלי ואת תחושת הקיפוח של החלשים. התלות של האזרח בשלטון גוברת, מביאה לתחושת חוסר אונים ולמסקנה כי במדינה הזאת אי אפשר לשנות דבר, וכי קשרים ולחץ הם הדרך להתקדם ולהצליח. לתרבות חיינו פנים מכוערות למדי. כבוד ודרך ארץ נעלמים מרחובותינו, החוכמה ושיקול הדעת מתמעטים, הדיון הציבורי והתקשורת שטחיים, שפתם עילגת, האלימות מתפשטת בבתי הספר, הפראות שולטת בכבישים, הגסות והצעקנות מאפיינים את מסכי הטלוויזיה. הבעיה איננה רק של נימוסים וטעם טוב. רבות מצרותינו מתחילות במישור התרבותי. שטחיות, גסות רוח וצביעות משפיעות באופן עמוק על הדרך שבה מתקבלות החלטות, על הרמה של מנהיגים, על הכבוד שאנחנו רוכשים למדינה ולמוסדותינו, ובסופו של דבר על נכונות בנינו לחיות בארץ הזאת. זה נכתב זה נכתב ב-1970, בין 78 ל-80. זה הפרק הפותח של חוברת שהוצאנו בסוף עבודתנו. בחוברת הזאת אנחנו מציעים, בעקבות הביקורת שהקראתי, אנחנו מציעים שינויים מפליגים בחברה הישראלית. קודם כל אנחנו מציעים שינויים במבנה הפוליטי. אני רק רוצה להזכיר כבדרך אגב שחלק מהבעיה של השיטה הפוליטית היום שאנחנו ניצבים בפניה זה השיטה הקואליציונית שבה למספר מפלגות קצנות יחסית יש כושר מיקוח בלתי מוגבל והם קובעים מי יהיה ראש הממשלה וכמובן שהם גם יכולים לקבוע מי ילך לצבא. אז אנחנו מציעים לשנות את השיטה הזאת ובמקום זאת לעבור למשטר נשיאותי שקרוב יותר לארצות הברית. אנחנו היינו מודאגים מאוד מהרמה של הפוליטיקאים ולכן הצענו להקים בנוסף לכנסת בית עליון שבו ישבו נבחרי העם, אנשים שיבחרו בצורה שונה לגמרי ויהיו אנשים בעלי איכות ומשקל ולהם תימסר ההכרעה בכמה שאלות מרכזיות בחיינו. הם יקבעו מה זה חוק יסוד,
הם יקבעו מי יהיה מבקר המדינה, ועוד כמה סמכויות שקשורות להחלטות גורליות לעתיד. לא רק בשיטה הפוליטית חשבנו שצריך לעשות שינויים. חשבנו שחשוב לגדל סוג של אזרח עם כבוד. וקבענו לנו שלושה ערכים מרכזיים שצריכים לאפיין את חיינו כמדינה. זה כבוד, אחריות ובחירה. אני לא צריך להגיד לך כשאנחנו משתמשים במושגים האלה כבוד, קשה מאוד למצוא היום כבוד בחיים שלנו. חוץ מהתארים שמחלקים בכל מיני הזדמנויות לאנשים שזכאים ולא זכאים. אחריות, איפה? כבר לא מוצאים בחברה הישראלית. ובחירה זה הזכות של האזרח להחליט הרבה החלטות שקשורות לאורח חייו. ואנחנו מציעים עדיין והצענו לעבור למבנה של חברה קהילתית. חברה קהילתית היא חברה שחלק גדול מהתפקידים שמוטלים על המדינה יעברו לקהילה. וזה יתבטא בכוח שצריך לתת לאזרחים. אנחנו מציעים תקציב המדינה יתחלק לשני חלקים. לתקציב של הממשלה, שמיועד לביטחון פנים, לפיתוח, ותקציב האזרחים, שזה תקציב לחינוך, תרבות ונושאים אחרים. ורק להמחיש את העניין הזה, למשל, אנחנו לא מבינים למה פוליטיקאי צריך לחלק תקציבי תרבות ולהחליט שזה ילך לבית כנסת וזה ילך לאופרה וזה לתיאטרון. בוא ניתן לכל אזרח תקציב מסוים לתרבות והוא יחליט למי לתת את זה. והוא ייתן את זה אם הוא רוצה לבית הכנסת שהוא הולך להתפלל, או לתיאטרון שנראה בעיניו, או להוצאת ספרים שלך שהוא רוצה לקנות את הספרים שלה. אותו דבר בחינוך. האחריות צריכה לחזור להורים. אם לא ניתן להורים אחריות על החינוך, אף פעם לא נצליח לחנך את הדור הבא. ולכן ההורים צריכים לקבל תקציב לחינוך, בהתאם למספר הילדים, לפעמים גם בהתאם למקום המגורים. ותקציב החינוך הם ייתנו אותו לבתי הספר. ובית הספר שלא עומד ברמה, הם יוכלו לצאת ממנו או להיכנס אם הוא כן עומד ברמה. בקיצור, אנחנו מציעים שינוי עמוק בסדרי החברה הישראלית שאמור לחזק אותה ולעשות אותה לחברה יותר חזקה ויותר ארוכת חיים. את כל מה שהיה לנו להציע כתבנו בחוברת שנקראת לאור חיים של אחריות ובחירה. מדינת ישראל, משבר ומוצא. אבל תגיד, אתם לא קצת נאיבים וחושבים שאפשר בלחיצת כפתור או בפרק זמן קצר לחולל כאלה תהליכים? אני מוכרח להגיד לך, זו שאלה שהיא באמת שאלה היסטורית רצינית. ולכן הייתה לנו הכרה שכדי להגשים את מה שאנחנו מציעים, צריך שיהיה שעת משבר. מלחמת יום הכיפור הייתה שעת משבר כזאת. החברה הישראלית החמיצה אותה. ומכיוון שהיא החמיצה אותה, אז היא קיבלה את 7 באוקטובר. ומכיוון שהיא היום מתכוונת להחמיץ גם את 7 באוקטובר, אז היא תשלם את המחיר בעתיד. עד שלא יבינו שמוכרחים בחברה הישראלית לעשות שינויים עמוקים. ואני מקווה
שבכל זאת החברה הישראלית תגיע למסקנה הזאת, לא מתוך סכנה ואימה, אלא מתוך תבונה וראיית הנולד. אתה מדבר על מה צריך להיות, ואני שואל אותך איך עושים את השינוי הזה? תראה, אנחנו לא האומה היחידה שעשתה שינויים. ואם הרבה מאוד אנשים יגיעו למסקנה שצריך שינוי, ושהשינוי הזה מוצדק, אז הם יבצעו אותו בדרך דמוקרטית, יצביעו בבחירות. אנחנו ניסינו פעם אחת ללכת לבחירות בלי הצלחה גדולה, וזה מפני שהחברה הישראלית האמינה להבטחות שהבטיחו לה הפוליטיקאים, והיא ממשיכה להאמין להם, אז לכל דבר יש מחיר. ומה שלא לומדים היום, אולי ילמדו מחר. אנחנו צריכים יחד להתפלל שזה לא יהיה מאוחר מדי. בשלב מסוים, כאזרח, הגעתי למסקנה שהפער החברתי שקיים ושדיברתי עליו בקורס קצינים כשסיפרתי על קלוד, חייבים למצוא דרך להתגבר עליו. ואז פניתי ליושב ראש הנהלת עליית הנוער, שהיה אז יוסקה שפירא, והצעתי לו רעיון. אמרתי לו, בוא ניקח מעליית הנוער, שבה מתחנכים ילדים ממשפחות הרוסות, מבתים עניים, בוא ניקח את הבחורים הכי טובים, נביא אותם לצבא ונכשיר אותם להיות קצינים ולהתקדם בצבא, כדי להבטיח להם עתיד בצמרת המדינה. אז הוא נתן לי אור ירוק, הלכתי לרפול, הצעתי לו את הרעיון, רפול גם כן אמר קדימה. ואז במשך 10 שנים, כל שנה היינו בוחרים כ-30 בחורים מעליית הנוער, מביאים אותם לצנחנים, כי זאת היחידה שגדלתי והכרתי. הם היו עושים את כל המסלול, ואני הייתי מבקר אותם אחת לשבועיים, חודש, בודק, משוחח עם כל אחד מהם, מעודד אותם להמשיך ולהתקדם. וכדי להמחיש את זה אני אולי אספר סיפור. פעם באתי לאחת הפלוגות, והיה שם בחור אחד באמת רציני שהכרתי אותו, וכשאני עומד בצד ואז הוא ניגש אליי ושואל אותי, עמדתי על יד הג'יפ של המגד, ניגש אליי הבחור הזה ושואל אותי, תגיד לי, איך נהיים נהג מגד? אמרתי לו, אתה לא צריך לרצות להיות נהג מגד, אתה צריך לרצות להיות מגד. וככה הייתי מלווה אותם במשך השירות שלהם, ובמשך 10 שנים המחזור הזה התקיים, עד שהשתנו הזמנים בעליית הנוער, כבר אי אפשר היה למצוא את האנשים, וחלק גדול מאוד מהאנשים האלה נעשו בסופו של דבר קצינים, אחוז גבוה מאוד מהם עלו בדרגות, איך אומרים, לפני כמה שנים הם באו כדי להודות לי, ואז התברר שחלק גדול מהם גם הגיעו לעמדות בחירות במדינה, בכל מיני מערכות. במשך 7 שנים אחרי השחרור שלי ואחרי כתיבת הדוקטורט, הייתי מורה להיסטוריה באוניברסיטה, העברתי תרגיל במקצוע שחקרתי לקבוצה של 10-15 תלמידים, וכעבור 7 שנים הגעתי למסקנה שהמקצוע הוא מאוד מעניין ומושך אותי, אבל גם אם אני אכתוב ספר ואני ארצה לעוד אנשים, בסופו של דבר כמה אנשים
יתעניינו בנושא שאני חוקר. הגעתי למסקנה שאולי 100 או 150. ומכיוון שבכל זאת רציתי להשפיע, נרשמתי ללימודי משפטים. ותוך כדי כך שהייתי מורה באוניברסיטה, למדתי משפטים 3 שנים, וכעבור 3 שנים קיבלתי תעודת בוגר משפטים, והתחלתי לעשות התמחות אצל השופט אדלר בבית הדין לעבודה. עשיתי התמחות 2 ולמדתי להכיר את נושא יחסי העבודה במדינה, שגם זה נושא שטעון שיפור ושינוי, אבל זה כבר יותר קשור לשאלות של מנהיגות ביחסים שבין עובדים למעבידים. וכשגמרתי את ההתמחות, נרשמתי כעורך דין והתחלתי לעבוד. ומי שפנו עליי בדרך כלל זה היו המדוכאים והגנתי בעיקר במסגרת יחסי עבודה על פועלים, והשתדלתי ככל האפשר לעזור לצדק לנצח. אני צריך להודות שלא תמיד זה מצליח, ובוודאי שלא תמיד זה מביא תגמול כספי, אבל נהניתי מזה. כמה שנים עסקת בזה? 10? יותר מ-20 שנה. כ-20 שנה. תנועת לאור עוד חיה וקיימת, ופעמיים בשנה בסוכות ובפסח אנחנו עושים כנסים, ומדי פעם מנסים ליזום איזה שהן פעילויות, אבל צריך להודות שאין היענות עמוקה בחברה הישראלית. אחד הדברים שמעניינים היום זה שאנשים מבינים שהמצב לא טוב, ועדיין נתפסים לתרופות אליל. נחליף את המנהיג, נחליף את זה, נחליף את זה, ולא רואים שיש בעיות יסוד בחברה שלא מטפלים בהם. אתה מתבונן אל המנהיגות הפוליטית, ואתה שואל איך האנשים האלה הגיעו לצמרת. מהו המנגנון בחברה הישראלית שמביא אנשים לעמדות הנהגה? אתה רואה שרים שאין להם שום מושג בנושא שהם עוסקים. אגב, אנחנו הצענו בתוכנית שלנו שהשרים יהיו מקצועיים, ולא מן הגורן ומן היקב. והצעקנות, הגסות שמפגינים במערכת הפוליטית. צריך לומר שעם כל הביקורת שלנו על מה שהיה בשנות ה-60, היום זה פרץ את כל הגבולות. אחת השאלות שאני שואל את עצמי בדאגה, החברה הישראלית עברה 2 משברים. מהראשון היא לא רצתה ללמוד, זה מלחמת יום כיפור. מהשני בינתיים היא לא לומדת. השלישי, השאלה אם היא תוכל לעמוד בו. כי זה ברור שמצב כזה מוביל למשבר. אבל למה היא לא לומדת? אנחנו בימים אלה. אתה אומר שהיא לא לומדת. מה הסיבה שהחברה לא לומדת? כולם אומרים שהמצב פה לא טוב. כי אני יכול להגיד לך בצער, הדור שגדל בארץ, וגם כתבתי על זה באחד הספרים שלי,
הדור שגדל בארץ חונך על ידי האבות המייסדים מהגולה. והאבות המייסדים מהגולה רצו שיגדל פה דור של אנשי ביצוע, ביצועיסטים, חיילים, עיקרים. לא חינכו אותם לחשוב. ואחד הדברים שהם מפליאים אותי מאוד, ומעציבים, אתה רואה לפעמים אנשים שהם בעלי יכולת רבה מאוד בתחומים מדעיים, בתחומים מחקריים, ואתה לא שומע שום הצעה רצינית בתחומים פוליטיים, שום דבר. וזה פשוט לא מובן, והמסקנה שאני מגיע אליה היא שמשהו בחינוך של הדור שגדל בארץ הוא חינוך לחיי מעשה, לא לחשיבה, לא לחיפושי דרך. כמו ביצועיסטים, המטרה היא הקדושה, אתה נבחן על פי השגת המטרה. אבל המטרה היא לא העיקר, לפעמים הדרך היא חשובה. אבל את המטרה אפשר לראות מיד את התוצאות, אם השגת את המטרה או לא. זה נכון, אז... אם הדרך נכונה, אתה יכול לראות לאורך שנים. אני מוכרח להגיד לך, המטרה הושגה במלחמת ששת הימים. המטרה כבר לא הושגה ביום כיפור. והמטרה לא הושגה ב7 באוקטובר. ועדיין היום אנחנו חיים רק עם הבטחות, לא עם הישגים. אז אני לא רוצה לחזור על כל הנושאים שבאמת מאפיינים את הוויכוח הפוליטי היום. החברה הישראלית נתונה בדרך, היא לא פתרה את הבעיות שלה. והיא כל פעם מנחמת את עצמה כשהיא משיגה איזה הישגים בדרך, כשיש הסכם עם לבנון וכשיש רגיעה עם חמאס, אבל זה לא פותר את הבעיות שלנו. זה משאיר אותנו עם הבעיות, וכשאתה מתבונן אל המנהיגות של החברה הישראלית, ברובה הגדול, זה לא סימן מעודד. אני הייתי מצפה שאחת ממפלגות האופוזיציה היום תציע תוכנית לרפורמה בחברה הישראלית. קודם כל רפורמה פוליטית. אני תמה ומתפלא שאנשים לא מבינים, גם באלה שרוצים לעלות לשלטון, שיש סיכוי גדול מאוד שגם השלטון שהם יקימו יהיה תלוי במפלגות החרדיות. נו, אז מה הם יעשו? עוד הפעם לא יהיה גיוס של בחורי ישיבות. כל עוד לקבוצות קטנות ולמפלגות קטנות יהיה משקל, שום דבר בארץ הזאת לא ייפטר. אמר מי שאמר, זה מחיר הדמוקרטיה. זה לא. בארצות הברית יש גם דמוקרטיה, בצרפת יש גם דמוקרטיה, אבל זה דמוקרטיה אחרת. אז מה, השיטה שלנו לא נכונה? השיטה לא נכונה באופן מוחלט, היא גם, יש עכשיו בעיה שהיא קצת בעיה מוסרית. היום כבר נוצר כמעט אקסיומה. שום ממשלה לא תקום עם ערבים. אבל ערבים היום הם לשון המאזניים. אם אין ערבים, חרדים מכריעים. אז איך אפשר להכריע דבר כזה? ולמה הכריע את זה? כי זה היה השיטה להפיל את הממשלה של בנט, או של לפיד. כי הם נמכרו לערבים. תשאל אותי, כנראה שבאיזשהו שלב מישהו כדי להרכיב ממשלה יצטרך את הערבים. או אחדות.
או ממשלה רחבה, מה שביבי אומר בימים אלה, בלי להיכנס לפוליטיקה. תראה, ממשלה רחבה זה להמשיך את מה שיש היום. אבל אתה לא נכנע לשום מיעוט, לא נכנע לקיצונים. אבל אתה לא פותר בעיות. אני לא רוצה עכשיו להיכנס לבעיה של החרדים אבל אני רק אומר לך בקצרה, המאבק בין הציבור הרחב לחרדים הוא מאבק בין שתי תרבויות, שאותו אי אפשר להכריע עם משטרה ועם בתי סוהר. יש פה תרבות שונה שצריך להבין את ההבדלים וצריך לדעת איך להתמודד עם זה. והיום מי מציע התמודדות אמיתית? חסדאי, לפני שאנחנו מסיימים, ואני לא שש לסיים כל כך מהר, שני מאורעות שאני רואה אותם מבחינה לאומית, עזוב את 6 הימים, זה 73 ו-23. יום כיפור וה7 לאוקטובר. בנקודת מבטך, איפה הדמיון ואיפה השונים? מכל ההיבטים. טוב, קודם כל הדמיון הוא שגם מלחמת יום כיפור וגם 7 באוקטובר הם תוצאה של תהליכים עמוקים שקרו בחברה. אלא מה? שהתהליכים שהובילו למלחמת יום כיפור נמשכו בסך הכל 7 שנים. ולכן התוצאה גם הייתה חלקית. למה אני אומר חלקית? כי הצבא היה מוכן למלחמה, וסדר הכוחות היה מספיק, ולא עלתה בכלל שאלה של חוסר בחיילים, והצליחו בסופו של דבר להכריע את התוצאה הסופית של המלחמה. הבעיה באותה מלחמה הייתה ההפתעה שהופתענו. וההפתעה הזאת הייתה רק במימד של לוח הזמנים. זאת אומרת, צה"ל ידע שתבוא מלחמה. וכמה חודשים לפני המלחמה אפילו התכוננו. אני לא זוכר איך קראו לזה, מבצע כחול לבן או משהו כזה. כוננות כחול לבן. כוננות כחול לבן, התכוננו למלחמה, והבעיה של... ולכן ביום הכיפורים הכישלון היה שלא צפו את המועד המדויק של המלחמה. ולכן לא היו בכוננות. וכל מה שקרה אחרי זה, זה היה בעקבות אותו תהליך. אבל יחד עם זה, גם זה היה כישלון משמעותי. זאת אומרת שלא יכלו לצפות את המלחמה. זה כבר היה קשור לביטחון העצמי של מלחמת 6 הימים, לתהליכים של החברה הישראלית. אבל זה היה 7 שנים. בין יום הכיפורים ל7 באוקטובר חלפו 50 שנה. כמעט 50 שנה. וזה הספיק לחברה הישראלית כדי לשנות דברים באופן מהותי. למשל להקטין את הצבא, דבר שלא היה ביום הכיפורים, כי ביום הכיפורים ידעו הצבא צריך להיות גדול וחזק. אז כל אשליות השלום והבטחות למזרח תיכון חדש, כל זה שיחק תפקיד. וההפתעה של 7 באוקטובר הייתה הפתעה של מערכת, לא רק של אנשים מסוימים שטעו, אלא של מי בכלל חשב שהחמאס מאיים עלינו. זה לא היה. ביום כיפור ידענו שמצרים וסוריה מאיימות. ידענו. שהחמאס מאיים עלינו. שהחיזבאללה מאיים עלינו. המזל הגדול באמת שהם לא הצליחו לתאם ביניהם. אם חמאס וחיזבאללה היו מתואמים, הרי צריך לחשוב מה היה קורה. לכן
הרי ידעו מה זה הנוח'בות, וידעו מה זה החיזבאללה שם עם הלוחמים שלו, זה לא היה דבר, ובכל זאת, איך אומה שלמה התעלמה מהסכנות, איך? תפקידו של מי להתריע? של הצבא, של הדרג המדיני, של שניהם? הלא הייתה התיאוריה חמאס מורתע. המנהיגות לאורך, אל תשכח, זה לא שרק ביבי הבטיח הבטחות, גם פרס הבטיח הבטחות. מזרח תיכון חדש, עם זה חיינו. הסכמי אברהם, כל זה היה תהליך. כשעשו את הסכמי אברהם, 150,000 ישראלים טסו לאבו דאבי. זה עדיין היו אויבים. ולכן החברה הישראלית 50 שנה הספיקו לה כדי להפך מנמר לחתול. מה עושים, חסדאי? שום דבר. מה שאני יכול לעשות זה להגיד את מה שאני חושב ולהזהיר. אולי לפני שאנחנו מסיים, אני רוצה רגע לגוע עוד במשפחה הגרעינית שלך. ספר לי למי אתה נשוי וכמה ילדים יש לך. טוב, קודם כל אני אגיד לך דבר שאני מאוד גאה בו. אחרי מלחמת ששת הימים באתי לעיר העתיקה שהייתה הרוסה וחרבה, והקימו אז חברה לשיקום הרובע היהודי. נכנסתי ואמרתי, חבר'ה, תנו לי בית. נתנו לי ושיקמתי אותו ושיפצתי אותו, ואני מתגורר בו מאז ועד היום. ובבית הזה התחתנתי, גידלתי 7 ילדים, וכעת כולם פרחו לדרכם, כולם שרתו שירות צבאי משמעותי, ואני גאה בכל אחד מהם. אז שוב, תודה רבה. אני מוכרח להגיד לך, אני לא אדם פסימי ביסודי, אבל אני עיניי פקוחות, ואני רואה דברים, ואני כבר ראיתי, חוויתי משברים וראיתי מלחמות. אני תמיד יש לפעמים הרי בציבור שאני שייך אליו, הציבור הדתי-לאומי, יש לפעמים רבנים והיו גדולים שהבטיחו שחורבן שלישי לא יהיה. ואני יש לי על זה, כשאני מתווכח איתם, אני שואל, אז כל מה שכתב ירמיהו וכתבו נביאים אחרים, כל זה מתבטל, אפשר למחוק? ואנחנו מדי פעם קוראים בפרשה ובהפטרה, אנחנו רואים חזון מאוד מסוכן. אז מה, כל זה לא יכול לקרות יותר? בני אדם משפיעים ומעצבים את גורלם. ואם הם לא רואים את האמת, הם לא יכולים לצפות לטוב. ואנחנו כיהודים יודעים את זה יותר טוב מאחרים. אם אנחנו לא צופים את הסכנה, אז הסכנה מגיעה אלינו. ולספר השני שלי שנמצא פה, קראתי בעת ברזל. והשם בעת ברזל לקוח מהפסוק שקראתי בהפטרה, חטאת יהודה כתובה בעת ברזל בציפורן שמיר, כדי שלא נשכח אותה. זאת אומרת, מי שמתעלם מהטעויות שלו, מי שממשיך למרות הטעויות בדרך הלא נכונה, ישלם בסוף את המחיר. אז שוב, לפני שנסיים, אז חזרנו. כמה ספרים כתבת? 3. אמת בצל המלחמה, בעת ברזל ועל סף היובל.
מוצגים פה שניים מהספרים, ושוב אני אודה לאלוף משנה בדימוס, ההיסטוריון, דוקטור ועורך דין יעקב חסדאי. בנימה אולי לא כל כך אופטימית, אנחנו נסיים את הדברים האלה. אני רוצה להודות לך, יש לך באמת השקפת עולם מיוחדת. עשית משהו בצבא, בחינוך, בפיקוד, ומאחל לך רק בריאות ונחת. תודה לך על המאמץ